גם את מרגישה שהילדים מוציאים לך את האוויר מהריאות והיום נגמר באפיסת כוחות? אני בהחלט מבינה אותך, אבל זה לא אומר שככה צריך להיות המצב. תישארי איתי כאן, כי בעוד שתי דקות אני הולכת להחזיר את השפיות לחיים שלך. בתקופה האחרונה, הורים שמתחננים לכמה דקות של שקט ביום הפציצו אותי בבקשות לקבלת המפתח ליום שקט עם הילדים. לאחר תוצאות מטורפות איתם, החלטתי להפיץ את הידע הזה ולתת גם לך את התשובות הכי חמות בתחום ההורות. השעון שלי מתקתק והתשובות שלי יהיו על זמן. תנשמי, תיישמי ותודי לי אחר כך, בואי נתחיל. השאלה היא, איך מפסיקים את המריבות בין האחים? קודם כל חשוב להבין שמריבות בין אחים זה דבר חיוני וחשוב להתפתחות התקשורת והמיומנות החברתית של הילדים. דרך ההתמודדות והכלים שאת תקני להם לסיטואציות האלה, הם לומדים איך לפעול נכון יותר גם בחוץ בחברה שלהם. וכן, בבית בין האחים יהיו מריבות, זה לא דבר רע. אבל מה שרע זו הדרך שלנו להתמודד עם זה, דרך עונשים, צעקות, התלהמויות, ויכוחים, או לחלופין דרך זה שאת הופכת להיות הבוררת. אז איך עושים את זה אחרת? קל ופשוט, לפני כל פעולה משותפת שלהם אנחנו נעשה הכנה מראש למה שאנחנו מצפים מהמשחק המשותף שלהם. ממש נגדיר מה מותר ומה אסור, מה החוקים ואיך מתנהגים בתוך הסיטואציה. שם אנחנו נכניס את מה שבמה מעצימה מכנה אותו בחירה. שימי לב, לא מדובר בבחירה בין משחק אחד לאחר, גם לא בבחירה בין שניצל אוף לשניצל תירס, אלא מדובר בבחירה בין רווח להפסד. ככה הילדים שלנו למדים לבחור בעבור עצמם את ההצלחות שלהם, וכמובן לומדים אחריות אישית, מסוגלות ועצמאות. הבחירה תהיה תמיד בחירה בין רווח, וזה מה שאנחנו רוצים שיעשו, למשל ישחקו יפה יחד, יבלו מזמן משותף ללא מריבות, לבין הפסד, שזה בעצם מה יקרה במידה ולא יגיעו להסכמות ביניהם ויריבו ביניהם. למשל, אתם יכולים לבחור להמשיך לשחק ולמצוא פתרונות יחד, או שאתם בוחרים להפסיד את זמן המשחק המשותף ושכל אחד ילך לחדר שלו, כי אתם לא מצליחים לשחק יפה יחד. במה אתם בוחרים? מילת המפתח כאן היא אתה יכול לבחור, או שאתה בוחר להפסיד את. תזכרו את זה, כי אחרת הבחירה הופכת לעונש או כל מה שקשור לאם אז. תנו תמיד בחירת הפסד קשורה ומיוסמת לסיטואציה שהתרחשה, אחרת אין כאן שום למידה רציונלית של רווח והפסד וסיבה ותוצאה. ותזכרו ליישם. אם לא תיישמו וטיפלו בעצם למקומות של טוב, הוא אמר סליחה, ולא תיישמו את הבחירת הפסד של הילדים, איך הם בדיוק ילמדו שלמילים שלכם יש משקל ושהם תמיד יכולים לשנות את הסיטואציה בבחירה נכונה יותר בפעם הבאה, שהרי אתם רק מדברים ולא מיישמים. והדבר האחרון כמובן הוא לא לשכוח, ברגע שאתם כולכם רגועים, לחזור לדבר על הסיטואציה עם הילדים. איך הרגיש להפסיד? מה היה רוצה להרגיש? איך הוא חושב שיכול לבחור אחרת בפעם הבאה? כדי לא להפסיד. בתכלס, השיחה הזו היא הלמידה האמיתית, כי היא מלמדת אותו ממה באמת הוא יכול להיזהר בפעם הבאה, ומה הוא יכול לעשות אחרת למען עצמו בפעם הבאה. כמעט שכחתי, הזמן פה מדקדק. אם בחרו לשחק יפה והצליחו לא לריב, לא לשכוח לחזק בטמפלט הבא. נפלא שאתם מסוגלים ובוחרים לשחק יפה יחד וליהנות מזמן משותף, אתם יכולים להיות גאים בעצמכם. אני מדברת על התמורה המדויקת של הטמפלט הזה בשאלות אחרות שמסתובבות כאן ברשת סביב מסוגלות. הוי, סיימתי. הצלחתי לעמוד באתגר, אבל עכשיו ברצינות, אם גם את מתמודדת עם אתגרים בבית עם הילדים וכבר נגמר לך האוויר לנסות שוב ושוב דברים שלא עוזרים, אני רוצה לתת לך הזדמנות לפתור את הבעיה ולהעניק לך מתנה. שיחת ייעוץ אישית איתי, בא נבחן ביחד, מה קורה אצלך בבית? אילו קשיים קיימים כעת אצלך? מה המחירים שאת ושהילד שלך משלמים? והכי חשוב, איך ליצור ימים שלמים עם אפס אתגרים בבית? לפני שמתחילים, שימי לב שפיניתי את הלוז במיוחד כדי לעזור לאימהות שבצרה, ושיש לי מקום רק ל-15 הנרשמות הראשונות בלבד לפני שאני חוזרת למטופלים שלי. אז כנסי כבר עכשיו לקישור שלמטה, תשאירי פרטים, אני אצור איתך קשר ונגיע לעשות שינוי. נשיקות.